בישראל חיים מאות אלפי אנשים במצוקה שחולמים על גיבור על שיציל אותם. אני חד-הורית. לא קיבלו אותי לעבודה איתי עם תינוק, ולא הייתה לי עזרה. חסר לי הרבה פעמים אוכל בבית. ואני מבקשת מהשכנה או מחברה. אני לא חשבתי שאחרי השואה עוד הפעם אני אהיה רעב. משכורת ביטוח לאומי, זה קוראים לזה בישראל משכורת רעב. אני גם עובדת, אני רוצה לעזור לעצמי, זה לא שאני יושבת בבית, לא עושה כלום. אני רואה ששום דבר לא זז. הבדידות מאוד קשה. יש ימים שאני מחכה שבאמת הטלפון יצלצל, וגם שהפעמון בשער יצלצל. אנחנו באות לפתוח את המקרר, לאכול משהו לפני שהולכים לישון. ואז אנחנו פותחות את המקרר, אין כלום, אז פשוט הולכות לישון. אני כל כך הרבה תרופות לוקחת, ושזה בא החודש שאני צריכה ללכת לבית מרקחת לקחת תרופות. אני מסובבת את 100 שקל 1000 פעם. אם אני צריכה לקנות לי תרופות או אני צריכה לקנות משהו אחר. יש לא מעט מקרים שקרו לי במשך השנים, שנים שלי הלכו לישון, גם לפעמים גם בלי אוכל. הילדים שלי אומרים לי, אנחנו עניים, וכשאני שומע את זה, את שומעת לי. אני לא עני. כשהבן שלי אומר לי את זה, זה כבר הסוף. בישראל חיים מאות אלפי אנשים במצוקה שחולמים על גיבור על שיציל אותם. אבל לאנשים שלנו אין כוחות על. אין להן את הכוחות להרים 100 טון, אבל הן מעניקות כל כך הרבה כוח למי שבאמת זקוק לו. הוא לא יודע לעוף, אבל הוא עוזר לעשרות בני נוער במצוקה להגיע הכי גבוה שאפשר. אין לו את היכולת להרוס קירות, אבל הוא תורם כדי לבנות חיים טובים יותר לאוכלוסיות מוחלשות. אין לו רכב משוכלל, אבל יש לו מלגזה שפורקת אלפי חבילות מזון עבור משפחות שחיות באי ביטחון תזונתי. לא צריך להיות גיבורי על בשביל לשנות את העולם. צריך פשוט לרצות לתת. אנחנו כאן כדי לפעול לצמצום העוני למען חברה צודקת וטובה יותר. לתת עבורי זה לקום בבוקר כדי לשנות את העולם. לתת זה לקחת אחריות, ליזום, ולא להישאר אדישים כלפי הסבל שקיים סביבנו. לתת זה לסייע למישהו אחר בלי לשפוט אותו, ולהעביר לו מסר שהוא לא לבד. לתת זה לפעול בצניעות, עם יושרה, כנות ושקיפות. לתת זה לפתח מודלים חדשניים ופורצי דרך, ולחתור כל העת להשגת המטרות. לתת זה רעיון וחזון, השקפת עולם, ערכים ודרך. לתת זה אלפי מתנדבים שבאים רק כי הם רוצים לעשות משהו טוב, מבלי לצפות לקבל תמורה. עשרות אלפי ישראלים שנותנים אמון פעם אחר פעם ותורמים למאמץ המשותף. מאות חברות, אנשי עסקים ומובילי דעה שנרתמים לתמוך, לעזור ולהיות שותפים לדרך. כל שקל נחשב. לתת זה צוות מחויב, ערכי, מקצועי ומסור, שעושה קריירה ביצירת חברה טובה יותר. לתת כי זה תלוי רק בנו.
לתת תקווה למי שאיבד את החיוך ולפעול יחד, לחולל שינוי ולהשפיע. לתת זה בית ומשפחה. להיות ישראלי זה לתת. כולם רוצים לתת, לשמחתנו, יש כבר רבים שיודעים איך. על המסך מופיע מספר הארוחות שאתם בבית תרמתם הערב, ומכאן תודה ענקית, ענקית. בזכות החבילה הזאת יש את הארוחה החמה לערב, לתת לילדים. אני לא אופטימי, אבל אני חי בתקווה כדי לתת לילדים שלי יותר. ואני משתדל. פה אני מרגיש שאני באמת נותן, וזה עושה לנו טוב בנשמה. עושה לי טוב. יכולה להעמיד סיר אוכל, פתאום אורנג'. אני לא יודעת מה יהיה אם לא יהיה את החבילות האלה שמביאים לבית. זה אי אפשר להאמין כמה אנשים טובים יש, אבל גם אי אפשר להאמין כמה אנשים זקוקים לזה. תלכו, תחפשו אותם, תעזרו להם. יש להם כמה שנים שימותו בכבוד. זה איתי כל הזמן בארנק. זה שווה הכל, לא למאכל, אלא ללב. זה כמו משפחה קטנה, קטנה בגדולה. אז אני לקחת את עצמי בידיים והתחלתי לחיות מחדש. פשוט מחדש. לא צריך להיות גיבור על כדי לתת. יחד נמשיך לפעול לצמצום העוני, לחולל שינוי ולהשפיע על דמותה של החברה הישראלית. כי להיות ישראלי זה לתת.